כמובן קצרין. עכשיו, ולמה ככה התעוררתי להגיד על העניין? זה דווקא בגלל השמות. שימו לב שכל השמות שאמרתי, שמות נשמעים ערביים, בעיקר אחמדיה. אחמד. השמות הקדומים הלכו לאיבוד. הלכו לאיבוד. קצרין, לפני הרבה שנים, היה חוקר חשוב בשם דני אורמן, שאמר קצרין זה קיסרין, ואנחנו מכירים את המותג חכמי קיסרין. אז זה קשור לקצרין. אבל זה רעיון מאוד יפה, הייתי שמח לאמץ אותו, לולא שאני חושב שזה פשוט לא נכון. השם קצרין מגיע כנראה מהמילה הערבית קסר, מבצר. איזה קסר יש שם? השער של בית הכנסת. השער של בית הכנסת בקצרין שעומד על מכונו, ועוד נחזור אליו היום, היה נדמה לבדואים שחיו כאן כשער של ארמון. ולכן הם נתנו לו ארמון או מבצר, ולכן הם נתנו את השם קסר. קסרין זה כנראה, זה ארמון קטן או משהו כזה, ומזה הגיע השם קצרין. כמו קסר אל יהוד. כמו קסר אל יהוד, נכון. אז יש עוד הרבה קסר ברדאוויל, יש לנו פה בוגן, יש הרבה קסר, ומזה הגיע, כך הפך בית כנסת למבצר. בית כנסת יהודי למבצר מוסלמי, זה לא באמת מבצר, וזה לא באמת השם, אני נורא מצטער. גם אסליה, אסל, יום אסל, יום בסל, דבש. למה דבש? אז זה נדבר אחר כך. אז אנחנו נמצאים במרחב... גם האסלים האלה שהיו עושים... זה אקלים. אקלים. זה נדבר אחר כך. יש ממג'דוליה, ממג'ד מג'ד, לא? תגיד, על מה... ממג'דל. על מה יהודיה? אמרת שהשמות ערביים... יהודיה זה בדיוק אותה תופעה. בדיוק אותה תופעה. התושבים, הבדואים שמסתובבים כאן רואים שרידים עתיקים, ואינטואיטיבית הם מייחסים את זה לתושבים הקדומים. אז יש לנו בגולן את קוב אורבני ישראל, שזה בכלל דולמנים מלפני 4,000 שנה. אפילו אברהם אבינו עוד לא היה בשש. זה קוב אורבני ישראל. ואת החורבה שאנחנו מכירים אותה בשם יהודיה, שוב, מייחסים את זה ליהודים, כמו קסר אל יהוד, כמו קוב אורבני ישראל שיש בעוד מקומות. אז אינטואיטיבית מייחסים את זה לתושבים הקדומים. אגב, על יהודיה, ובזה אני אסיים פה, מבחינת ככה אנקדוטה, השלטון הסורי מאוד לא אהב את הרעיון שיש אתר פה בג'ולן שקוראים לו יהודיה, מזכיר את היהודים, אז הוא שינה לו את השם לערביה, לערביה, אממה, שערביה ויהודיה זה לא באותה אות, אז זה עושה בלגן ברשומות, אז שינו את זה ליערביה. אבל השם יהודיה עדיין נשאר. זהו, אז זה ככה לפתיחה של כל המרחב, ואנחנו מכאן מתחילים לצעוד. אפשר, יהיה לנו די קל להגיע לאתר דרך מאוד נוחה, וזה בזכות, אתם רואים שם את השוקת? כן. בגולן יש יותר פרות מאנשים. היינון? לא, רגע, אני אפרק את ה... אוכלים הרבה פרות, לא? אני אפרק את המילה הזאת, אני אפרק את ה... זה? עוד יותר הזה. ככה. במגזר היהודי יש יותר פרות. פרות בשטח, פרות בשר שרואות בשטח מאשר בני אדם. יש 18,000 במגזר היהודי, יש עוד 20 במגזר הדרוזי, והרבה מהיהודים מתפרנסים מגידול של בקר. אני שם בצד את הנושא של הרפתות, שגם מזה יש לא מעט, כי לענייננו חשוב לי הבקר שמסתובב בשטח. הבקר שמסתובב בשטח הוא כל השנה בשטח, אוכל, שותה וגם... ראש אכ"א, האלוף יניב אסור אמר פעם, מה פרה נותנת? אז אומרים לו, חלה, אמר לא, חלה זה צריך לחלוב ממנה, הדבר היחיד שהיא נותנת מרצונה זה חרה. אז הפרות עושות הרבה מהדברים האלה פה בשטח. מלא מוקשים. מלא מוקשים מהסוג הזה, ויותר חמור מזה, יורד הגשם, זה נשטף, וזה העכברת שאנחנו מכירים מהשנים האחרונות, ש... איך אמר ניקסון, המנוולים שינו את הכללים ולא הודיעו לי, אז משרד הבריאות שינה את ההגדרות, וזה בבת אחת הקפיץ את הזיהום של נחלי הגולן, גם באמצע החורף, אתה אומר איך עוד יש פה זיהום, אבל זה פשוט כי העלו את הרף. אבל זה באמת בעיה, זה באמת בעיה אמיתית, זאת אומרת, אנחנו תופסים את זה כנוף מאוד פסטורלי, גם כשמו כן, פסטורלי זה מראה. הפרות מסתובבות בשטח, הן לא נמצאות בתוך הרפתות האלה, הן לא איזה מכונות חליבה, אלא הן באמת אומרות בשטח ובסדר, בסוף פעם אחת שוחטים אותם וסוגרים עניין. אבל יש לזה גם צדדים אחרים, יש לזה גם צדדים אקולוגיים, למשל הנושא הזה של הזיהום, בכלל תעשיית הבשר, אבל זה עניין אחר. אני לא צמחוני, אבל סתם להעיר. ובתור צעד ראשון כדי לצמצם את זיהום מקורות המים,
רט"ג עשו מחקר על העניין הזה, אתם רואים גם אני לכם סמל של רט"ג, הסיור הוא מטעמם, אני לא עובד רט"ג, אבל הסיור הוא מטעמם. ואז אמרו, צריך להרחיק את הפרות, זאת אומרת, בסדר, הן שוטות, אבל שלא ישתו ישר מהנחל, כי אז הן עומדות בנחל ושוטות וגם עושות עוד דברים. אז בואו נרחיק את זה. עכשיו, בשביל להרחיק את זה צריך לארגן להם מקורות מים. וכל דבר כזה מסובך, אתה לא יכול להנחית עם מסוק שוקת עם מים, אחר כך תתרוקן, מה הלאה? אז צריך לפרוץ דרך וצריך לשים קו מים כדי לחבר את השקטות, וככה בעצם פרצו פה שביל עמוק עמוק לעומק השמורה, ואנחנו נלך, רוב ההליכה שלנו תהיה על השביל הזה. והשוקת הזו היא מקום מצוין של הפרות, יש פה שני דברים, יש פה מים, יש פה צל. גם הפרות מעדיפות בשעות החמות לעמוד בצל, ובצורה הזאת קצת מרחיקים אותן מהנחלים. מאיזה נחלים מרחיקים אותן? אז הנה, אנחנו כבר רואים פה את נחל משושים. נחל משושים מתחיל באזור אורטל, תל שיפון, יוסיפון, האזור הזה, משם הנחל משושים מתחיל, זורם דרומה, עובר מאחורי מחנה נפח, ופחות או יותר באזור של קצרין מתחיל להתחתר. באיזשהו שלב נשפך אליו נחל זוויתן, זאת אומרת המשולש שדיברתי עליו נמצא בנחל משושים מפה ונחל זוויתן שנמצא שם, וביחד הם זורמים אל הכנרת. שימו לב שהנחל, אנחנו מסתכלים עכשיו בגדול מערבה, והנחל מולנו, זאת אומרת הנחל זורם מצפון לדרום, דבר די נדיר בארץ ישראל. בארץ ישראל נחלים זורמים או מערבה או מזרחה, הנחל הזה זורם מצפון לדרום, וזה מכיוון שכל האזור הזה של רמת יהודיה הוא חלק משבר משני. זאת אומרת, יש לנו את רמת הגולן, ופה היה איזושהי צניחה של השטח, זה נקרא שבר שייח' עלי, שבר שייח' עלי, וזה משך את הנחלים, במקום שהנחלים יזרמו. נחל יהודיה למשל, הוא מתחיל באלוני הבשן, שם בצפון מזרח, ובגדול מתחיל בזרימה מערבה. נחל זוויתן גם כן, הערוצים העליונים שלו, טיפה יותר מזרחה, נחל עית, נחל חיוויהי, הם מגיעים מכיוון מזרח, ואז באיזשהו שלב השבר סוחב אותם דרומה, והם מגיעים אל הכנרת בזרימה מצפון לדרום. אז אמרנו נחלים, אמרנו כיוונים, אמרנו פרות וזיהום, ואנקדוטה האחרונה לעניין הזה, פה, באגן של המשושים, מסתובב עדר של פרות בר. זה לא באמת פרות בר, אין דבר כזה פרות בר בארץ, אלא זה פרות שהתפרעו, זה שאריות של או פרות שהלכו לאיבוד מכל מיני עדרים, או פרות סוריות. ההתיישבות היהודית בגולן מתחילה בזכות הפרות. מלחמת ששת הימים, אוכלוסייה סורית בורחת והיא משאירה אחריה כפרים נטושים ואלפי פרות שמסתובבות פה בשטח. משרד הבריאות לוקח קבלן איסוף בדואי מטובא זנגריה, פה ממול, שיאספו את הפרות. בקיבוץ גדות מתכנסת אספה, אומרים, רגע, אנחנו גם רוצים להתיישב, איך נתחיל? נפנה למשרד החקלאות ונבקש את העבודה הזאת בקבלנות, וב-14 ביולי 67 עולים 8 חבר'ה בתור קבלני איסוף פרות, הם מתיישבים במחנה באלקה, אחרי שהם מסיים לאסוף את הפרות, הם מתחילים לאסוף עוד כל מיני דברים, כולל לאסוף אנשים, וככה הוקם קיבוץ מרום גולן, וככה מתחילה ההתיישבות היהודית בגולן. אז התחלנו עם הפרות וסיימנו עם הפרות. הייתי פה ב-1970, באחת המשושים, הייתה פה שיירה סורית שנתקעה פה, נכון, שניסה לברוח. נכון, קיימת בחלקה עד היום. חלקה, כן. היא קיימת עדיין? את הרוב כבר פינו, אבל שרדים עוד קיים. טוב, בואו חברים. תגיד, אבל זה לא נראה שזה פעיל לשוקת. מה זה? יכול להיות שכרגע לא, בגלל שהחורף פחות... יכול להיות שבגלל החורף פחות צריך, אבל בקיץ היא מלאה במים. בחודשים האחרונים לא היו פרות. מה זה? צריכים למלא אותה, לא? היא מלאה. כוכב מים מתחתה, יש לך. הבקר נעמו. כמה אנשים שאלו אותי על החורבות האלה. מה זה החורבות האלה? אז אני אתן קודם את התמונה הרחבה. החורבות האלה... החורבה הזאת נקראת חרבת אל האווי או משהו כזה. איפה אתה מצביע? הנה, על ראש הגבעה למעלה, וטיפה על המורד השמאלי, רואים חורבה? כן. שרידים של בתים. לא רואים גג, לא רואים... הקירות נראים כאלה... קירות מאוד מאוד פשוטים, חרבס כאלה, אבל זה כפר. חיו פה אנשים עד 1967. אז בואו נחזור רגע לשנת 67. בואו נחזור רגע, אם תרצו, ל-1867. איך נראה הנוף היישובי בגולן במאה ה-19? הגולן, מכל נסיבות שאני לא אכנס אליהם כרגע,
רובו שטח ריק. בדרום הגולן יש כפרים גדולים, אלעל, כפר חרוב, כפר חרם, פיק, חספין, אלה כפרים די גדולים, כפרים של כמה מאות תושבים, אבל עד סוף המאה ה-19 כל המרחב של מרכז הגולן וצפונו אזורים ריקים. יש שבטים בדואים שמסתובבים פה, חלקם יושבי קבע, חלקם באים והולכים. נקודה ממש מרתקת, כי אנחנו לא רגילים לחשוב על זה, הנה אפרופו פסח ונבידות. עד סוף המאה ה-19 מגיעים מדי שנה בקיץ שבטים בדואים, איזה קבוצת שבטים, שבטי הרואלה, מצפון סעודיה של היום, על נשיהם, טפם ועשרות אלפי גמליהם. הם מגיעים משם, מסעודיה, והולכים בעקבות המזון, נודדים, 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 נודדים כל עבר הירדן, ומגיעים עד לגולן. בגולן יש אסבייה, היא כבר צהובה, אבל יש אסבייה, ויש הרבה מקורות מים, ופה הם מבלים את הקיץ. ובחורף הם חוזרים חזרה דרומה לאזור של לחיג'אז, לחצי האי ערב. זה הגולן של עד סוף המאה ה-19. בסוף המאה ה-19, השלטון העות'מאני יותר ויותר מבין שנוודים זה בעיה, אתה רוצה לגייס אותם לצבא, היום הם פה מחר הם שם, אתה רוצה לגבות מהם מיסים, היום הם פה מחר הם שם, אלא הם כתובת. אנחנו חיים היום בעולם שאתה לא צריך להיות במקום פיזי כדי שימצאו אותך. יש לך סלולרי ויש לך אימייל. אפשר, אתה מתקשר למישהו ואומר לך, אני בדיוק עכשיו נכנס לאיזה טרק באמזונס, אז דבר איתי עוד שבועיים. אתה חושב שהוא בתל אביב והוא בברזיל. אבל פעם כתובת זה היה מקום אחד, פיזי, נמצאתי בעשר ספרות, ונוודים הם בעייתיים, ולכן מסוף המאה ה-19 השלטון העות'מאני יותר ויותר מפעיל לחץ על הנוודים האלה לעבור להתיישבות קבע. זו סוגיה שאנחנו מכירים אותה גם היום. ראו כל נושא של מתווה פראוור ואחרים בנגב. החל מסוף המאה ה-19, האוכלוסייה בגולן יותר ויותר עוברת להתיישבות קבע ומקימה כל מיני כפרים וכפרירים וחוות וחירבות ומה שאתם לא רוצים. ואם אני קופץ ל-1967, אז כשאנחנו מסתכלים גם על צילומי אוויר וגם על נתונים של לשכת המיסים הסורית, ואנחנו מחברים את הדברים האלה ביחד, אנחנו מקבלים תמונה שונה לחלוטין. קודם כל נדבר על מספרים. כמה אנשים חיים בגולן ב-1967? 100,000 איש. כן, 100,000 איש. יש שיקרו אותנו. קצת למטה, יש קצת למעלה, 100,000 איש. גדעון, אני לא אחראי על כל מה שאמרו לך במהלך השנים. אני לא, זה לא אשמתי. אמרו לנו שלא היה פה אף אחד. יום אחד אני מקורות אחרים. ממני לא שמעת את זה, לפחות לא בעשר השנים האחרונות. גם רפולטן שהיו 60,000, לא 100. המספר הזה, אני לוקח אותו, אני מתבסס על מחקר של יגאל קיפניס ממעלה גמלה. הוא לקח נתוני מיסים סורים משנת 65. הוא עשה איזשהו חישוב, איזושהי מניפולציה עם גידול אוכלוסין. הוא לוקח מספר קצת יותר גדול. אני מוכן להיות על 100,000, אני מוכן להגן בבגץ, בסדר? תלוי אבל אם זה יהודים וערבים או רק... לפני 67 מדברים. לפני 67, רק ערבים. נכון? פורים, פורים. זאת אומרת, היו פה אדם ג'רקסי. אצל הערבים אין כמעט רישורים מסודרים, בטח לא תשתולים. היו פה אדמות שנרכשו... יש, חבר... האדמות לא קשורות לעניין הזה, וגם אצל... גם אצל הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בדמשק יש רישומים, יש נתונים, אפשר להתווכח, מדויק, לא מדויק, קצת יותר, קצת פחות. לכן אני נותן איזשהו מספר שאני מוכן להתחייב עליו, 100,000. המאה האלף האלה הם כולם סורים, 5,000 מתוכם הם דרוזים, 20,000 מתוכם הם צ'רקסים, 30,000 מתוכם הם טורקמנים, שזה סוג של בדואים, אבל לא ממקור ערבי, אלא ממקור טורקי, ויש עוד... זה מגיע לכ-100,000 איש, יש גם טיפה נוצרים, אבל זה ממש בשוליים. ללא צבא, אזרחים. אני אומר את זה כי... כולל קונטרה? כולל קונטרה. קונטרה עיר גדולה, כמעט 30,000 איש, כולל קונטרה. הגולן לא היה ריק. הגולן התרוקן במלחמה כי אזרחים
ברחו. כשברחו כי... סליחה על השאלה, לא כולל חדר. אני מדבר על הגולן, על מה שאנחנו קוראים היום הגולן הישראלי. בסדר? לא מדבר על... אני מוריד את הגולן ששאר בסוריה. אני רוצה להציע שלא יקטעו אותך כל שנייה, לקבל רצף. מי שרוצה לקרוא על זה יותר, מאמר של יגאל קיפניס, קתדרה 116. יש באינטרנט. בסדר? יגאל קיפניס, קתדרה 116, תפלו על המאמר, אתם יכולים לקרוא על זה יותר. הוא גם מראה שם את המפה, שכוללת גם את החלקים שמעבר לגבול ישראל-סוריה היום. אני אתייחס רק לשטח של הגולן שלנו היום, כ-100,000 איש, לא כולל צבא, כי צבא לא נספר בנתונים אזרחיים. עכשיו, יכול להיות שחלק מהאנשים שנספרים שם הם מין משמר לאומי כזה, הם גם חצי צבא וגם חצי אזרחים, אבל זה לא כולל חיילים שבאים והולכים. פרצה המלחמה, והם בורחים מפה כי האזרחים לא אוהבים להישאר באזורי קרבות, לוקחים את הרגליים, בורחים לדודה בדמשק במטרה לחזור אחר כך, ואחר כך לא נתנו להם לחזור. אנחנו מכירים תופעות כאלה, הנה תראו מה קורה היום באוקראינה. האם האנשים, אתמול בחדשות אמרו 12 מיליון, האם 12 מיליון אוקראינים שברחו מהבית, ברחו על מנת שלא לחזור? ודאי שלא, הם מתכוונים לחזור. מה יהיה? מה נשאר להם מהבית? זה סיפור אחר. והאם חלקם לא יחזרו אלא ישרו בכל מיני מקומות? זה סיפור אחר. אבל אם הם יוכלו לחזור, אם אף אחד לא יסגור את הגבול, הם יחזרו חזרה לבתים שלהם, כי ככה האוכלוסייה האזרחית עובדת. ראו ערך הגליל העליון, הגליל בכלל, בלבנון השנייה, מיליון איש שיורדים דרומה, וצוק איתן, מאות אלפים שעולים צפון, נוסעים לדודה בירושלים, במגמה לחזור הביתה. כאן בגולן קרה אירוע נדיר, נדיר בתולדות העולם בכלל, שטח מאוכלס, שבבת אחת, תוך יומיים מתרוקן כמעט לחלוטין, המעטים שנשארו פה, הם הבינו והבהירו להם שאין מה... לא, הם לא חוזרים כולם, קחו את הרגליים, סוג המתם לדודה בדמשק, והגולן בבת אחת מתרוקן. עכשיו, כשהגולן מתרוקן, הוא מתרוקן מהאנשים, לא מתרוקן מהמבנים. הגולן, כמו שאני זוכר אותו, אני יליד 76 פה בגולן, הגולן שאני זוכר אותו הוא הגולן הזה, הוא הריק, גולן ריק. אתה נוסע ואתה לא רואה יישובים. אם יש פה מישהו שהסתובב כאן מיד אחרי מלחמת ששת הימים, אז יכול להיות שהוא עוד זוכר מראה אחר. מראה של הרבה מאוד כפרים קטנים, חלקם ממש חירבס, כפרירים כאלה, בלי חשמל, בלי מים זורמים, בלי מערכת של כבישים שמובילה אליהם, לפעמים גגות של קש, לפעמים גגות של פח, לפעמים כפרים יותר גדולים, לפעמים גם יש איזה ברזיה במרכז הכפר שהשלטון הסורי הביא לשם, בכפרים הצ'רקסיים, כפרים ברמה יותר גבוהה, יש רחובות מסודרים, יש חשמל, יש גגות רעפים, אבל רוב הכפרים הם חירבס כאלה, וזה אחד מהם, זה אחד מהם. ודווקא על הכפר הזה יש לנו נתונים, נתוני המפקד האוכלוסין, יש כפרים אחרים שאין לנו, לפעמים הנתונים לא ממש מתאים למה שאנחנו מכירים, אני משווה את זה למשל לצילומי אוויר מ-67, איך הכפר נראה ב-67, כן נראה מיושב, לא נראה מיושב, מתאים למספרים, לא מתאים למספרים, לכן הכל פה, אני מוכן לחתוך פינות, אני מוכן לעגל, אבל בגדול זו התמונה, והכפרים ננטשים. אבל הכפרים ננטשים, חלקם פשוטים, חלקם כמו זה, שזה באמת פינה נידחת שאתה לא יכול להגיע אפילו עם רכב אליה, למרגלותיה. כאן נשארים ככה, ולאט לאט הגגות נהרסים והבית קורס. את רוב הכפרים פשוט מחקו בצורה יזומה. מדינת ישראל, זה לוקח אותם טיפה אחורה, ב-1963, מבצע גדול של הקרן הקיימת, כלומר מטעם מדינת ישראל, להרוס את כל הכפרים שנשארו נטושים מ-48. 700 כפרים ערבים נשארו נטושים מ-48, לא משתמשים בבתים שלהם, יש פה גם היבטים פוליטיים, אבל גם היבטים בטיחותיים, הורסים אותם, לפעמים נשאר איזו ערימה של אבנים ועליהם שיחי צבר שמעידים שהיה פה פעם יישוב, וב-69 מתחילים עם אותו דבר, גם פה בגולן, בעצם מפרקים את הכפרים האלה, לוקחים את האבנים לבנייה של שכפצים. מתי עשו את זה אחרי 48? ב-63 התחילו בישראל הקטנה, וב-69 עושים את זה גם פה בגולן. לאן לוקחים את האבנים? לבנות את המקלטים ביישובים. ולפני כן עושים סקר ארכיאולוגי. סללו כבישים. מה זה? מהאבנים. יכול להיות. ב-50. לא, אני לא מדבר על 50-60, אני לא מדבר על כבישי סולינג, זה משהו אחר. גם בגולן יש את זה, אבל לא מאחרי 67. עושים עוד דבר, עושים סקר ארכיאולוגי. שולחים את דני אורמן, הארכיאולוג של הגולן, כמעט אז קראו לזה, זה עוד לא היה חלק ממדינת ישראל, עם צוות של כמה חבר'ה מקיבוץ מרום גולן, כי זה מה שהיה פה אז. אחד מהם קוראים לו משה קלמנובסקי, לימים הרטל, ארכיאולוג הגולן. אחד מהם קוראים לו
שמואל ברלב, סמי ברלב, לימים מייסד וראש מועצה מקומית קצרין 30 שנה, והם מסתובבים בכפרים, רואים ומחפשים עתיקות. את העתיקות האלה הם לוקחים אל המחסן, ומזה נולד לימים מוזיאון עתיקות הגולן, ואחרי שהם מוצאים משם את העתיקות, נותנים אישור, ובאים קבלנים ופרקים את הבתים, לוקחים את האבנים או שמשאירים גלי חורבות. ורוב הכפרים האלה שדיברתי עליהם, אותם כ-100 כפרים, 200 כפרים, כפרים זה גם כפר גדול של 2,000 איש וגם כפר קטן של 30 איש, בעצם היום זה גלי אבנים. איפה כן נשארו לנו כפרים כאלה עומדים? או במקומות מאוד נידחים שאי אפשר להגיע אליהם, או אם החליטו שיש פה בתים עתיקים והחליטו לשמור אותם, למשל רמתניה, פארג', קצת בבוטמיה, קצת בחספין, אז רואים עדיין מבנים עומדים. הכפר הזה אף אחד לא הגיע אליו, הוא לא מעניין אף אחד, זה לא בנייה עתיקה, נשאר כפי שהוא, והסליה שאנחנו נלך אליו שם, גם כן, אתם תראו הרבה מאוד מבנים עומדים, חלקם השאירו כי היה פה עתיקות, וחלקם פשוט כי זה מקום נידח, היום אפשר להגיע לפה עם טרקטור, אבל בעבר אפילו את זה אי אפשר היה, אז אף אחד לא התעסק עם הדבר הזה. רק כדי לסכם את כל העניין, ועל רקע החלטת הממשלה האחרונה לעבות את האוכלוסייה, את ההתיישבות בגולן, אז שוב אני חוזר למספרים, היום בגולן חיים 50,000 איש. 27,000 דרוזים והשאר יהודים. הדרוזים היו 5,000 ב-67, היום כבר פי 5. היהודים לא היה בכלל בגולן, אז אנחנו פי הרבה, אבל יש לגולן עוד הרבה מאוד פוטנציאל, ויש פה, אפשר להכניס לפה עוד הרבה מאוד אנשים. יש הרבה הבדלים, ואני אדבר על זה אולי אחר כך, אבל יש פה מקום לעוד הרבה אנשים. עוד לא הגענו לכמות שהייתה פה ערב 67. מתי הדרוזים הגיעו לאזור בכלל? הזדמנות אחרת, נעשה סיור, בזור של דרוזים, נדבר על הדרוזים. אם אני אגיד הכל עכשיו, לא תוכל לבוא פעם הבאה. חזרנו את אמא של בנקה, אחרי הסדר וזה. היינו עוד יום נשארנו מול מושב רבות. היינו ערן, נחל קצרין, כן? המפה שלו נמצא ליד מכינת תמיר. כמובן שהוא זורם רק כשיש בשיא הזרימות, אבל אז גם בהליכה קצרה אפשר לבוא ולראות זרימה מרשימה. לא איזה מפל מאוד גבוה, מפל של כמה מטרים, אבל אתם יודעים, מספיק שזה כמה מטרים זה כבר מאוד מרשים. אז פעם הבאה אחרי שמציתם את מפל שר, אל תלכו למפל שר כשיש זרימה, כי יש מפתקים נוראים. מפל אנשים. מפל עית, תצטרכו לחנות כנראה על הכביש, תעשו את זה בזהירות, ואחר כך תבואו למפל קצרין, את זה עוד לא כולם מכירים. חונים ליד מכינת תמיר ו... הולכים בעקבות השביל הדרוס של כל אלה שהיו לפניכם, משהו מקהליסטים שכמוך כבשוע. בוא אני אשים לך עוד אחד לרשימה, 36 שנה בגולן, רק השנה גיליתי אותו. מצר העליון, מפל מצר העליון. נחל מצר. מצר. מה זה מצר העליון? הנה, אתה רואה אפילו אתה... לא. כשנוסעים לקיבוץ מצר, מהכביש 92, 98, תפנה שמאלה לכיוון מצר, ועד יש לך עוד פנייה שמאלה לקיבוץ. סע עוד 20 מטר, יש שם שער בקר, לך 100 מטר, מקסים! לא ענקי ענקי, מקסים. חוץ מזה שיש שם חורבה חשובה. מה? לפני, עוד הרבה לפני. רק בימי הגשם, אין לו מעיה. זה קצת אחרי. מקסים. אתה היית עכשיו, עכשיו היית? לפני חודש. אבל מישהו אמר לי שיש עוד. אני לא ראיתי בעיניים, לא יכול להיות. איך הוא נקרא? נחל מיצר העליון. זה נקרא נחל ברברה, וואדי ברברה, זה השם שלו. יש עוד כמה, אבל יותר אקסטרימיים, יש את הצעדה. התחברתי לאלה שהם מתחת לאף, על הכביש. יש מפל של אלעל, מפל שיורדים אליעד, חוצים שם את הנחל, שם גם כן מפל גדול. מפל לבן, מפל השחור. לא, לא, זה משהו אחר. מפל לבן. חווה ומאוד נוחה. סדרו אותה לפני שנתיים שלוש ודואגים לרסס אותה באמצע החורף, אז גם אין נסביעה. עכשיו אנחנו יורדים לשטח. אני מציע באמת ללכת בטור אחד, אני אוביל, גם אני יודע לאיפה אני רוצה ללכת. קצת שמאלה, קצת ימינה. בגדול, אנחנו רואים פה ריקוד של אקליפטוסים, זה המעיין. זה המעיין, תחנתנו הראשונה, ומשם נלך לכיוון הכפר. הכפר יושב על המורדות
של, זה לא גבעה, אלא זה קילוח בזלתי שהגיע, אבל על המורדות, על המדרון הזה, יושב הכפר, אנחנו לא, יש שם, מאחורי השזפים האלה רואים קצת אקליפטוסים, משם מתחיל הכפר. אנחנו משם מתחיל הכפר, והוא נמצא קצת למעלה, קצת למטה, ובעיקר על, בעיקר על המדרון. הבנתי מהקבוצה שהייתה פה אתמול שיש קצת סרפדים ודברים כאלה, אז מי שמכסיים קצרים ויש לו להאריך, אז כדאי להאריך. או פשוט ללכת איפה שהלכו אנשים גם צל התאנה וגם צל האלונים, אלוני התבור הגדולים וגם ההרדופים, תראו איזה גובה של הרדופים נלחם על האור, אז הוא צריך לחפש למעלה, צריך לעמוד על קצות האצבעות. איך נקרא למעיין הזה? אפשר לקרוא לו עין הסליה, אפשר לקרוא לו עין אל בלד, זה המעיין המקומי, המעיין של הבלד. אפשר גם לא לתת לו שם, כי זה פשוט, זה המעיין היחיד. האמת היא שיש פה שורה של מעיינות, כאן יש איזושהי נקודה שחפרו בריכה, אפשר ככה להכניס את הרגליים, טיפה מתחתנו במורד נמצאת הבריכה הקדומה שהיא מלאה וצמחייה, אבל בעצם כל השטח למטה הוא שטח ביצתי כזה, יש פה הרבה מאוד נביעות קטנות. למה זה קורה? מעיין קצה קילוח, המדרון שאתם נמצאים, אנחנו רגילים לחשוב על נחל שמתחתר, זה נכון, גם דברים כאלה יש בגולן, אבל בגולן יש עוד תופעה מעניינת, את המדרון הזה לא יצרה התחתרות של נחל שזרם לשם ולאט לאט יצר את המדרון, אלא כל הדבר הזה זה בעצם קילוח של בזלת שהתקדם, התקדם, התקדם, התקדם על פני השטח, זאת אומרת הלבה יוצאת מבטן האדמה ונשפכת על פני השטח והיא מתקדמת, זורמת, כמו רואים לפעמים מישהו שוטף את האוטו בצינור ורואים במורד הרחוב איך המים מתקדמים, אז ככה גם הלבה מתקדמת ובאיזשהו שלב היא כבר מתקררת והיא כבר מוצקה מדי, אז היא נעצרת. ואנחנו בדיוק בקצה של הקילוח הזה. הלבה פה, חברים, הלבה נעצרה. עכשיו, כשהלבה נעצרה כאן, כל הגשם שיורד שם למעלה מחלחל, ואז הוא מגיע אל שכבה עטימה ומתחיל לזרום ולצאת החוצה. איפה הדבר הזה קורה? זה קורה בחזית של הקילוח, זו החזית של הקילוח, ולכן יש לנו כאן בעצם מספר נקודות של נביאה הזאת הגדולה שבהם, אבל יש פה בעצם עוד נביאות, לא כל המים שדרכנו בהם שם כולם יצאו דווקא מהנקודה הזו, אבל בכלל יש פה שורה של נביאות. כן. בשלוחה ממול, היא לא בזלתית? כן. לכאורה. קודם בזלת ועד התפתחו. הדברים לא מוגן. היה אמור להיגמר פה וזהו. לא הבנתי. תיארת את מהלך הקילוח, שנבלם, נעצר, כן, ומתחת שהגיע לשכבה התאימה ויצא. אוקיי. בניגוד להתחתרות נחלים רגילה. אבל יש פה, מהצד השני... יש פה כל מיני קילוחים, זה לא משהו אחד הומוגני. הקילוחים זזים בכל מיני צורות כאלה, ולכן זה לא אחיד. זה לא אחיד, זה לא שהכל בדיוק אותו דבר. בסדר, זה סידרי. תסתכל כשאתה נוסע בכבישים בגולן, אתה רואה את החתך, יש כל מיני, אין הרבה מבטרים, אבל איפה שיש מבטרים, תסתכל, זה לא הומוגני. פתאום יש אדמה, פתאום יש סלע כזה, פתאום יש סלע אחר, כי זה עולה ומטפס וזז, ופה זה יתקרר מהר, ופה זה יתקרר לאט, ואז אם מקום אחד זה יתקרר מהר, זה נעצר, ובמקום השני זה דחף ועבר אותו, זה לא הומוגני. טוב, נעשה פתיחה לנושא בכלל של בתי כנסת בגולן, ואז ניגש לראות את הכוכב שלשמו הגענו. חקר בתי כנסת בגולן מתחיל בסוף המאה ה-19. בסוף המאה ה-19, כשמדברים על מחקר בכלל בארץ, אז תמיד מדברים על ה-PEF, על החוקרים הבריטים. לא, כאן לא, כאן הם לא מסתובבים. כאן לא מסתובבים. הגרמנים, כל וצינגר היו קצת אחרי. הראשונים בעצם שמסתובבים כאן, הראשון שמסתובב כאן הוא שום אחר. גוטליב שום אחר. אולי נדבר עליו אחר כך. הוא הראשון. וביחד איתו מסתובב פה עוד איזה איש מעניין, לורנס אוליפנט, איזה בריטי עם כל מיני, קודם כל היה לו זקן גדול וחזון ציוני, אבל זה לא הרצל, והוא גם חובב ארכיאולוגיה אוליפנט, והם מסתובבים פה בגולן וכבר הם מגלים שישה בתי כנסת.
שישה בתי כנסת הם מכירים, אתרים שהם מכירים, ואוליפנט מזה ואומר, הנה זה בית כנסת. הצעד הבא קורה בתחילת המאה ה-20. שלושה חוקרים גרמנים, קול, הנריך קול, קארל וצינגר וארנסט הילר, מגיעים בכמה פעימות, 1903, 5, 7, לעשות מחקר על בתי הכנסת של ארץ ישראל. כל אלה שחוקרים שהיו לפניהם כבר ראו את ברעם ואת נבוריה ואת מירון ואת אום אל-קנתיר ואת דיקה, והם באו לחפור בצורה מסודרת. ב-1916 יצא ספר אב קרס על ארכיטקטורה יהודית בארץ ישראל, בגרמנית, תורגם לאחרונה גם לעברית. אבל הפריצה הגדולה בנושא של חקר בתי הכנסת בגולן מגיעה אחרי מלחמת ששת הימים. אחרי מלחמת ששת הימים, וכאן קורה בעצם דבר מדהים, בגלל שאין לנו את השמות העתיקים, מה שדיברנו על זה כבר בהתחלה, השמות העתיקים לא השתמרו כאן, אז אין על המפה איזה מין כפר כזה עם שם שאתה אומר, אני מכיר, הנה, סתם דוגמה, בדף היומי של היום מוזכר חכם רב חייה, לא זוכר, מכפר אקו. זאת אומרת, אוקיי, יש, אני מכיר אקו, יש מקום בשם כפר אקו, אם ישתמר לי איזשהו שם ערבי, כפר איקה, משהו כזה, הנה, אולי זה, אולי זה זה. בגולן אין את הדברים האלה. זאת אומרת, הגולן מהבחינה הזאת הוא ארץ לא נודעת. וככל שמתחילים פה הסקרים הארכיאולוגיים, זה קודם כל סקר ארכיאולוגי ב-68, סקר החירום, אחר כך סקר הכפרים, שלב דיברנו קודם, שלפני של הריסה של הכפרים, ואחר כך בשנות ה-90 בסקר רשות העתיקות. הסקרים האלה הם, אגב, הרבה פעמים מה שגורם להם זה פוליטיקה. זאת אומרת, סקר החירום זה סקר שנעשה בסוף שנות ה-60, כבשנו שטחים, תכף נצטרך להחזיר אותם, אז בואו מהר מהר נבדוק מה יש. וסקר רשות העתיקות זה באמצע שנות ה-90 הסכם אוסלו ועזה ויריחו תחילה, ומוסרים את יריחו לפלסטינים. מהר מהר רשות העתיקות עושה איזה סקר שם במערות ליד, מה שהם מוצאים מוצאים והם מעבירים לפלסטינים. ואז אמר אמיר דרורי שהיה עם קו רשות העתיקות, הוא אמר על הגולן גם מדברים, בואו נתארגן כמו שצריך. הוא מתקצב שתי חוליות סקר שיעברו ויבדקו את הגולן, לא רק 200 כפרים שכבר נזכרו בעבר, אלא באמת שיעברו כמעט מטר מטר, ובאמת מתגלים מעל 1,000 אתרים חדשים, גם פה נוספים כמה, וגם קצת תגליות השנים האחרונות. באיזשהו סקר ארכיאולוגי לא מזמן, הסתובבתי באיזשהו מקום ומצאתי כותרת עם מנורה. אנחנו הולכים לחפור שם, אז אם יהיה התפתחויות נעדכן מה שנקרא, אבל עוד יש דברים כאלה, עוד מגלים דברים. נכון להיום אנחנו מדברים על כ-30 בתי כנסת עתיקים בגולן. בואו רגע נעשה סדר. מה זה אומר? עתיקים. כשאני אומר עתיקים, אני כארכיאולוג אומר עתיקים, אני לא מתכוון לבית הכנסת אבוהב בצפת. זה 500 שנה לכל היותר, לא מעניין אותי. אותי מעניין עתיקים 1,500-2,000 שנה אחורה. תקופה הרומית, חברים. חברים. חברים, אלף חמש מאות אלפיים שנה אחורה, 2,000 שנה בית שני, יש לנו את גמלה, 1,800 שנה תקופת המשנה, תקופה הרומית המאוחרת, יש לנו את מג'דוליה, תגלית חדשה מהשנים האחרונות, ו-1,500 שנה אחורה, תקופה הביזנטית, יש לנו את רוב המסה. דבורה, דביה, קצרין, אחמדיה, ג'רבה, צלבה, כל מיני כללות שאני יכול לזרוק, רובם לא נחפרו, אלא רק נזכרו, ויש כמה שכן נחפרו. מזרת כנף נחפר, דיר עזיז נחפר, אום אל-קנתיר נחפר, דביה, חפירה חלקית, אין נשות נחפר, יש גם מה לראות, יש גם מה לראות בשטח יותר מאשר כמה אבנים מפוזרות. הסליה זה אתר שלא נחפר, ומה שאנחנו נראה, ככה מצאו את זה. בסקרים שנעשו, התגלו לא רק בתי הכנסת, אלא גם בתי המגורים, לא נחפרו, אבל התגלו שרידים, ועדויות נוספות לקיומם של יישובים יהודים. אני אראה לכם דוגמה אחת. יש כתובות? בדיוק לזה אני... בתי כברות?
בדיוק. הנה, חיברתם את שני הדברים. את שואלת אם יש כתובות של בתי קברות, הנה, בבקשה. מי שילך היום לחצר האחורית של מוזיאון עתיקות הגולן בקצרין, זרוקה האבן, זה בסדר, גם כשמסתכלים עליה מול העיניים קשה לראות. ערן. יש אבן, מישהו מצליח לקרוא מה כתוב? ממרחק קשה, אולי אני צריך... יוסה משהו? זה התחלה? בן בית ברק, בית רש, נון... רגע, אתם בכיוון. זה מדבוריה? מכיר, אמר רב נחמן בר יצחק בתלמוד? יש מלא אמר רב נחמן בר יצחק. זה לא, נו. נחמן בן... נחמן... סחל... בר... שחק. בר... שחק. נחמן בן... יצחק. זה לא רב נחמן בר יצחק של התלמוד, אבל חי פה מישהו. בשם נחמן, לא ננה נחמן מאומן, אלא נחמן אחר. היה עוד יצחק. וחי, והוא בנו של שחק, זה מעניין כי זה מלמד אותנו על איך הם ביטאו את המילים. ברור שזה יצחק, אבל כמו שאנחנו אומרים היום, סבתא ולא סבתא. אז הם אמרו שחק נחמן בר שחק, יש פה גם מיכל בת שלמיה. יש לנו פה שמות של אנשים שחיו כאן, בית הקברות נמצא למעלה וקצת קצת במורה, אז אנחנו אולי נראה איזה משהו, משהו ממנו. אז אנחנו מכירים פה את בית הכנסת, ומכירים את בתי הקברות, ומכירים את בתי הבד, קצת פחות את בתי המגורים, כי הם השתמרו פחות טוב, אבל אין ספק, מדובר פה על יישוב. היישוב הזה יושב פה, והנה אני חוזר חזרה להתחלה, בגלל המעיין. היישוב מתיישב כאן כי יש פה מים, ולמרגלות המדרון יש שטחים חקלאיים. עד 67 השטחים פה מעובדים. זאת אומרת, אל תתבלבלו עם זה שעכשיו הכל נראה פה שטח מרעה ואי אפשר לחרוש. יש פה, אנחנו רואים בצילומי אוויר, למרות האזור הזה שהוא האזור הפחות טוב להתיישבות בגולן, יש פה התיישבות, מאבדים פה את הקרקע, זורעים חיטה, קוצרים אותה. אנשים חיים כאן. כפר קטן, נידח וזה, אבל אנשים חיים כאן גם לפני... כמה כמות בערך? יש משהו כמו 200. לפני 67, וכמה חיו פה בעבר, אנחנו לא יודעים. אנחנו יכולים לשער, אנחנו יכולים להגיד, כבר ענה בטח עוד שישאלו, איך אנחנו יודעים על כמויות אוכלוסייה בעת העתיקה. אתה לוקח את שטח האתר, ומכפיל ב-X. ההנחה היא שבכל דונם חיים, השאלה כמה זה ה-X. אם זה עיר עתיקה, צפופה, ירושלים, שכם כאלה, אז חיים 40-50 איש בדונם. אם זה כפר קטן, אז חיים 10, 15, תבחרו לכם איזשהו מספר, תכפילו אותו בשטח היישוב ותקבלו כמה אנשים חיים במקומות האלה. זה לא היישובים הענקיים שלנו היום, זה הכל כפרים קטנים של מאות בודדות של אנשים במקרה הטוב. אין פה, בגולן אין לנו כפרים של 100 דונם, יש כפר, ביישוב היהודי זה כפרים קטנים, זה כפרים של 15, 20, מקסימום 25 דונם, כפרים די קטנים. אבל השרידים שהם השאירו לכם שרידים מאוד מאוד מרשימים, ואחרי כל ה... ספתח הזה, אז כמובן צריך ללכת ולראות. אני רק אומר לשיעורי בית, למי שרוצה לקרוא, אז יש ספר על נושא של בתי כנסת עתיקים ברמת הגולן, גילוי נאות, אני כתבתי, גם בעברית, גם באנגלית, כתבתי ביחד עם אשתי, נקרא בתי כנסת קדומים ברמת הגולן, ויש שם, תוכלו למצוא שם פרק על היישוב היהודי בגולן באופן כללי, על בתי כנסת באופן כללי, וכמובן על האתרים השונים. אחד הפרקים מוקדש לאתר הזה, לאסליה, חלק מהתמונות שמובאות בספר, אתם תראו פה עכשיו בתלת מימד, בלי משקפי תלת מימד. טוב, בואו. אגב, פיטשטיין טען שירושלים הייתה כפר זניח ושוב. למה? היישוב התחיל בהר הבית, לא איפה שהמעיין של... הוא אמר הרבה דבר. טוב, בואו. מעיין. מה זה? וואו, כמה
על שתי המזוזות, שזה מה שיש לנו כאן. יש לנו פה, האבן כולה היא משקוף, אבל תשימו לב שהיא מעוצבת כמו משקוף במזוזות. משקוף, שמו כן הוא, משקיף מלמעלה, ומזוזות מהצדדים. זה ההתחלה של המזוזות. פתח לא גדול. פתח לא גדול. נותנים לכיסא גלגלים. מה זה? אני חושב שזה, כיסא גלגלים אפשר, אבל זה פתח לא גדול. זה לא פתח מרכזי, לא פתח מרכזי של בית כנסת. יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת שזה פתח צדדי. זאת אומרת, היו לי בית הכנסת כמה פתחים, ואנחנו מכירים. לכל בית כנסת יש לפחות שני פתחים. אז זאת אפשרות אחת. ואז אם ככה, האבן הזאת התגלגלה למרגלות העץ הגדול, כי שם נמצא בית הכנסת. זאת אפשרות אחת. והאפשרות השנייה לוקחת אותנו אל העץ הזה. מתחת לעץ הזה יש שתי אבנים שהן התחלה של מזוזות, צריך לחפור כדי לדעת, אבל אז מה זה אומר? כנראה בית קברות, כנראה קבר, כנראה מבנה קבורה, ולמבנה קבורה על קרקעיים אנחנו קוראים מוזיאולאום. וברבים מוזיאולאה, ואנחנו יודעים, עברנו על בית הקברות פה, הראינו את נחמן בר שחק, יש פה מכסה יפה של סרקופג, של ארון קבורה מבזלת, ובגולן אין הרבה מערות קבורה. יש, אבל זה מועט, כי הבזלת היא לא כזאת שקל לחצוב בה את המערות. יש לנו קבורה או בשוחות, עושים בור באדמה ומכסים, או במבני קבורה על קרקעים, ואז תהיה בעצם דלת מאבן, וגם זה דברים שאנחנו מכירים בגולן, לא כאן, לא מכיר מכאן דלת אבן, אבל יש לנו דלתות קבורה כאלה בגולן. לכו למוזיאון עתיקות הגולן בקצרין, אתם תראו שם שתי דלתות ענקיות, בגובה של אדם כמעט, לא מכאן אלא מנפח, ואנחנו מכירים את התופעה הזאת של מבני קבורה על קרקעים, ואז אם זה באמת המקור של האבן הזו היא מכאן, זה מבנה קבורה, זה גם תוחם לנו את היישוב. יש לנו את היישוב שם, פה זה כבר בית הקברות, ומעבר לבית הקברות נמצא המעיין. קצת מנוגד להיגיון שבית קברות יהיה מעל מעיין, קרוב לבית כנסת ולא מחוץ לכפר. הוא מחוץ לכפר. הוא מחוץ לכפר. אבל זה לא במרחק גדול. הוא מחוץ לכפר. אם בית הקברות כאן, הכפר שם, ויש הבדל של 50 מטר, לא צריך יותר מזה. מרחיקים את הקברים 50 ממה. 25 מטר, לא צריך יותר מזה. התפיסה שלנו היום היא תפיסה, הכל הרבה יותר בגדול, אתה צריך מאוד להרחיק, אבל אני רוצה להזכיר לך שגם היום, בית קברות טרומפלדור בלב תל אביב, יש את אלה שהם גרים מול בית הקברות, ובעתיד יגורו מול הבית שלהם. גם בקרב ביאת. לא, בעצם אין שם כבר, יש לי חבר שלך. רגע, יש לי שאלה, אנחנו רואים את הכפר שראינו שם מקודם. כן. לא, יש שקים. לא, אתה רואה גלי אבנים טבעיים, מה שאתה רואה, ויש פה גדרות, אבן, פה מתחתנו. לא, זה לא חורבות. אבל זה לא מפתיע, אבל גם אם זה היה, זה לא צריך להפריע, זה יכול להיות כפר אחר, אמרתי, זה כפרים? אני חושב שזה כפרים מתקופות שונות, או שהם חיו באותו... גם יכול להיות, גם יכול להיות, וגם יכול להיות, וגם יכול להיות, זה שני כפרים סמוכים. אם באמת, זה לדעתי לא, אבל אם אנחנו רואים שם כפר, זה לא מפתיע בכלל, כי זה נחל בהם. זה שני תאי שטח שונים, הוא מתלב מעצמו קצת. בואו חברים, בואו נתקדם. אני יודעתי, מה שאת רואה, את האבנים, מה שאת רואה, את המקורות, זה המקור. אחרי זה מישהו על זה, את הירום, זה יתן לי. אז זה לא שלנו, חצה. לא, זה לא של עכשיו. זה יתן לי. זה יתן לי. זה יתן
של הכפר. טוב חברים, בואו נתקבץ לפה. בואי לפה. זה? זה משהו מודרני. מכלאה, מכלאה כבשים או משהו כזה. זה מה? או מכלאה כבשים או בגודל. חברים, בואו רגע לפה. בואו לפה, בואו נתרכז כאן. בבית ספר שדה קצרין בשם תמיר אשל. בדיוק מה הוא חיפש, הוא הסתובב, אבל הוא מגיע לכאן. ומה שהוא מגלה זה קודם כל את הקיר. מי שלא ראה, הקיר השמאלי החיצוני של הבית הזה הוא קיר גזית, יפה. זאת אומרת, זה לא אבנים שהתפזרו באיזשהו מקום, אלה אבנים שעומדות במקום שבו הם עמדו. ואז הוא גם רואה במדרון את כל החלקים המפוזרים. חוליית העמודה הענקית הזאת, ואת הכותרת היפהפייה מתחת לשורשים של העץ, ויש עוד כותרת אחת כזאת בדיוק נמצאת בחוץ. ההבדל הוא שהיא נמצאת בשמש ולכן יש עליה מלא חזזית. וזאת נמצאת בצל, ולכן היא נקייה, נראית חדשה. וכל בעצם חלקי בית הכנסת שמפוזרים פה במדרון. מכיוון שדברים נופלים רק מלמעלה למטה, על כורחנו אנחנו חייבים להניח שבית הכנסת עמד פה למעלה. פה למעלה. אז אנחנו עכשיו בלב היישוב. קודם היינו בבית הקברות, שם לא רחוק, אבל בחוץ. תכף נהיה בבית הבד, שם למטה, והיישוב נמצא כאן. יישוב לא גדול. המבנה שאנחנו רואים היום זה לא המבנה הקדום, זה מבנה סורי שנבנה לפני, לא יודע, 100 שנה, משהו כזה. גם כל המבנים, עכשיו קשה לראות כי העצים מלבלבים, אבל יש פה למטה עוד כל מיני מבנים, גם המבנים האלה הם אינם המבנים היהודים המקוריים. בית מגורים בסוף הוא מבנה מאוד פשוט ונהרס עם הזמן, ואין לו אבני גזית יפות. בתוך המבנה הזה, למשל רואים שם איזה עמוד שמשולב, מזוזה של פתח. זה שימוש משני בחלקים של בית הכנסת. רגע, סליחה? לא הבנתי. סורי או בית כנסת, לא הבנתי איך. עוד פעם, המבנה שאתה נשען על הקיר שלו הוא מבנה סורי. בסדר? נבנה לפני בערך 100 שנה. כן. אוקיי? אלה שבנו אותו השתמשו בחלקים, באבנים שהם מצאו בשטח. חלק מהאבנים האלה היו שייכות לבית הכנסת. חלק אולי שייכות לבתי מגורים. אם יש פה בית כנסת, יש פה בתי מגורים, אבל אני לא יודע להראות לכם בדיוק איפה הם נמצאים. עד שלא יחפרו, אנחנו לא נדע. ולא חפרו. אבל יש סימן פיזי שאומר שיש מראה שפה זה בית כנסת? כן. קודם כל, יש פה מבנה ציבור. זה לא בית מגורים. זה לא בית מגורים. יש פה מבנה ציבור. עכשיו, איך אני יודע שמבנה הציבור הזה הוא דווקא יהודי? אם הוא מבנה ציבור יהודי, הוא בית כנסת. אבל איך אני יודע שהוא יהודי? אז אני כבר יודע, כבר הראיתי לכם את כתובות הקבורה שהתגלו פה. שהן כתובות קבורה עם שמות יהודיים, ובארמית, שזאת הייתה השפה המדוברת, אז אין ספק שחיו פה יהודים. והאמת היא שגם בבית הכנסת התגלתה כתובת. היא נראתה כך.
בבית הכנסת הזה, הזה? פה, פה, בשטח התגלתה כתובת, כך היא נראתה. זה מופיע בספר? כך היא נראתה, זה מופיע בספר. כך היא נראתה הכתובת הזו. ומה כתוב בה? אז כתוב בה כך. זה קצת, זה קשה, זה קשה, קשה לזהות, וגם הקריאה לא לגמרי ברורה גם על ידי החוקרים. זה ארמית? זה כנראה בארמית. כי כתוב לית, כן. כתוב, יש פה, אני אגיד לכם מה, המילה אולי הכי ברורה זה בשורה הרביעית ושכלל. שורה אחת לפני הסוף ושכלל. ושכלל מקניינו. עכשיו, המילה לשכלל זה מילה שאנחנו מכירים. מה זה לשכלל? לשפר. לשפר, נכון? ככה אנחנו אומרים היום. לבנות, לא? לבנות. אבל איזה חלק בבנייה? למה אתה אומר לבנות? לשפץ. לשפץ זה לשפר, אותו דבר. אומרים בארמית. מה אומרים בארמית? לשכלל לחלי בגבי. או, יפה, מה זה לשכלל לחלי בגבי? עכשיו, לבנות את בית המקדש בתוכו, לא? אז יש פסוק, הנה, אנחנו חוזרים חזרה לפסח. הנני ממטיר כעת מחר ברד כבד מאוד אשר לא היה כמוהו במצרים למן היום היווסדה ועד עתה. אומר אלוהים למשה, אני אביא ברד כזה שלא היה במצרים מהיום שבו היא נוסדה, הוקמה. מה התרגום הארמי של זה? דלא הווה כבתי במצרים, לא היה כמותו במצרים, למן יומה דהשתכללת. למן היום בו היא השתכללה, מהיום בו היא הוקמה. ואם אתם רוצים, אז גם ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם בבריאת העולם, וישתכללו שמיה וערעה. זאת אומרת, לשכלל זה לייסד. יש פה אדם שאנחנו לא יודעים מה שמו, שהוא שכלל, הוא ייסד את המבנה, הוא נתן כסף. אצלי ביישוב, באלוני הבשן, לפני חודש נכנסנו לבית הכנסת החדש. שבנוי בהשראה של בתי הכנסת העתיקים בגולן, ויפה לבוא לראות אותו. לקח לנו כמה שנים לבנות, כי היינו צריכים לאסוף כסף, אז גם התושבים שילמו, אבל גם חיפשנו תורמים מבחוץ. אחת התרומות הגדולות שקיבלנו הייתה מארווין מוסקוביץ, זכרונו לברכה. השם שלו גם מופיע, זה נקרא איכל יצחק על שמו. בעת העתיקה, כשהם בנו פה את בית הכנסת, לא היה להם את הדוד העשיר מאמריקה, את וולפסון, רנארט, רוטשילד, הירש ומה שלא תרצו, אלא זה בא מהכסף שלהם. לאט לאט אוספים, לא שקל לשקל, אלא סולידי לסולידי, אוספים מטבע למטבע, ולאט לאט אוספים את הכסף המספיק ומביאים בעלי מלאכה. אל תטעו, את העבודה הזאת עשה בעל מקצוע. זה לא אנשים גמרו לחרוש ואז הם באו אחרי צהריים וסיטטו, זה לא עובד ככה. יכול להיות שהם עזרו לסחוב, יכול להיות שהם הביאו חלקים, אבל העבודה בסוף נעשתה על ידי בעלי מקצוע. מביאים בעל מקצוע והוא זה שמתכנן והוא זה שמסטט והוא זה, והוא זה שבונה, אבל מי שמממן זה תושבי הכפר. מן הסתם על הכתובת הזאת היה רשום גם את שמו של אותו אדם והשם פשוט לא השתמר, ואולי הוא השתמר ויום אחד אנחנו נגלה את זה. היא חוזרת פה באיזשהו מקום בכפר ונלקחה היא בחצר שלנו, זה הלבן, הלבן, הלבן בזלת. שהמתכנן היה שם את שמו? מה זה? זה היה מקובל שה... זה לא המתכנן, זה מי שהיה, זה התורם. התורמים, התורמים. זה לא ה... יש... בסוסי רואים את זה. אבל הכל... בכל מקומות רואים את זה, יש גם מקומות, זה די נדיר, אבל יש למשל בבית אלפא גם את השם של אומני הפסיפס, מריאנוס וחנינה בנו. אבל זה די נדיר, בדרך כלל זה השמות של התורמים. מי שנתן את הכסף בעל המאה הוא בעל הדעה. לא השתנה שום דבר. והכתובת, איפה היא עכשיו? בחצר של המוזיאון בקצרין. מה שעוד נמצא במוזיאון בקצרין, זאת האבן הזו. האבן הזו. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים פה אבן, עליה יש שתי מנורות שקצת קשה לראות אותן ממרחק, ובאמצע תבליט של היכלית, תבליט של פתח, פתח מפואר. עכשיו, אתם רואים פה את יעל, האוצרת של מוזיאון עתיקות הגולן, שעומדת ליד האבן. בעצם על האבן צריך להסתכל ככה, בסדר? מי ששם את האבן הזו בקיר של הבית שלו שם למטה, שם אותה הפוך. לפני שנתיים, באישור רט"ג, רשות העתיקות וכולי, באו עם טרקטור, הוציאו את האבן הזאת, והיום היא מוצגת במוזיאון בקצרין. אפשר לראות אותה במוזיאון בקצרין, אני ממליץ לכם להגיע למוזיאון בקצרין ולהתרשם מהממצאים שם. איפה האבן הזאת עמדה במקור?
אז כאן אני רוצה ללכת אל המקבילה, אל מבנה שהוא מבין בתי הכנסת הקדומים של הגולן, ויש לנו 30 כאלה, הוא הדומה ביותר. זה בית הכנסת של קצרין. לא רחוק מפה, הוא גם די קרוב, הוא גם מאוד דומה, הכותרות דומות, הפתח דומה. אותם בעלי מקצוע, כאילו. אולי אותם בעלי מקצוע, ואם לא, זה בדיוק אותו סגנון. זה הפתח של בית הכנסת בקצרין, כמו שרואים אותו היום. ואתם רואים את המשקוף שלו, שבמשקוף שלו יש זר. יש זר. עכשיו תיקחו את אותו משקוף שהראיתי קודם, ותשימו אותו פה למעלה, וכך אולי היה נראה פתח בית הכנסת פה בכפר אסליה. הכיוון הוא דרום? הכיוון פה זה סיפור קצת מורכב, כי ירושלים שם, אבל המבנה של בית הכנסת לא מתאים להיות כזה, הוא בנוי ככה. הוא בנוי במדרון, אני מניח שמה שהיה זה, שאיפה שהפתח הזה שאת רואה, שם עמדה היחלית. הכניסה הייתה מכיוון מזרח, הייתה ממזרח, והפתח היה בקיר האורך. בקיר האורך, ולא, זאת אומרת, ככל שהפתח היה נראה כך, אבל הוא לא היה בציר האורך של המבנה, אלא בציר ה... לא היה בקיר הרוחב, אלא בקיר האורך. זה בית כנסת רוחבי אולי. זה כנראה בית כנסת רוחבי, ככה אני חושב. כן, אבל בית כנסת בכל מקרה, הכיוון שלו... אבל זה השם לא קשור לבית כנסת, זה שם ערבי מודרני. מה התיארוך שלו? התיארוך שלו, צביקה מעוז, שחפר את קצרין, על סמך ההשוואה הארכיטקטונית, אמר גם זה בית כנסת מהמאה השישית. כמו אגב אומל קנתיר, מאה שישית לספירה. חיים בן דוד, שעשה פה סקר קרמי, ראה שהנוכחות, עוצמת היישוב היא יותר גדולה במאות הרביעית חמישית. ובמאה השישית דווקא העוצמה יורדת. לכן הוא אמר, יכול להיות שבית הכנסת זה טיפה קדום יותר, אבל עד שלא נחפור לא באמת נדע. ואתם רואים, לחפור פה זה סיפור מסובך, זה עוד לא נחפר. עוד לא נחפר, עד היום עוד לא קם ארכיאולוג שאמר, זה מאוד מעניין אותי, מאוד חשוב לי, שווה להשקיע את המעמד וכו' וכו', וזאת אפילו לא בדיקה קטנה, אולי יום אחד נעשה את זה. למי זה שייך המקום היום? למי זה שייך? לרמי, לרשות העתיקות. זה שייך למדינת ישראל, מי שבא לשטח, מי שמחזיק בשטח זה רשות הטבע והגנים, כי זה שמורת טבע, אם יום אחד ירצו לחפור, אז יצטרכו לתאם איתם, אפשר לעשות דברים כאלה, טיפה. לא מצפים למצוא פה נניח פסיפס וזה? לא, פסיפסים לא היו בית כנסת של הגולן. נדיר מאוד. אני מצפה למצוא בית כנסת גולני, מסוג דברים שראית. אני מאוד אשמח אם אמצא שבר של הכתובת עם השם של התורם, ואם אני אוכל, מבחינתי השאלה הכי מעניינת פה זה המיקום של הפתח ושל ארון הקודש. אין לולבים או ארבעת המינים? לא אמרתי ש... בבתי הכנסת בגולן יש? יש, חקוק באבן. לך לעין קשתות ומלכנתיר, אתה תראה את זה. לא אמרת מה כתוב פה בכתובת. אמרת? לא, לא רק את ה... בכתובת שהראיתי? זה פשוט מאוד, זה מאוד מקוטע. זה הולך ככה, כנראה ושח מין, ממך שלא בדיוק כמו, ברור מה זה, ממה בי, ממה שבו, ואז, לא ברור, ואז שכלל מין קניין, כנראה שכלל יסד מקניינו, השלים מקניינו. וחד, זה אולי חידש, זה לא ברור. הכתובת כתובה על אבן בזלת מאוד נקבובית, ולכן לא תמיד ברור מה החריטה ומה שקע טבעי. ומה הכוונה למה שכתוב כאן? כתובת תרומה, מי שתרם. בסוף זה מי שתרם את אותו חלק, כנראה לא את כל המבנה, אבל את אותו חלק. יפה, אז הגענו לבית הכנסת, ראינו, אנחנו נרד עכשיו בזהירות במדרון. אתם תראו פה חלקים נוספים של המבנה. הכל פה פשוט נפל. במדרון כנראה שזה נהרס ברעידת אדמה. יכול להיות שבית הכנסת ננטש עוד קודם, אבל ההרס היה ברעידת אדמה, הכל התפזר פה למטה. ואני רוצה להראות לכם עוד נקודה אחת שם למטה. למה פה יותר עשיר מקנתיר? לא אמרתי עשיר, אמרתי מפואר. אם תלך לאום אל קנתיר ותסתכל שם על הכותרות של העמודים, הן מאוד פשוטות. לא, זה לא מבנה, חוץ מארון הקודש, זה לא מבנה מרשים. תסתכל פה על הכותרות, על הגודל של העמודים, על הגילופים, הרבה יותר, לדעתי, אבל אפשר להתווכח. אפשר לצלם. זה בכל הארץ, בכל אופן. כן. אתה רואה, אני גם שייך לקבוצת מטיילים, זה רגליליים.
אז כשאנחנו בודקים את כלכלת יהודי הגולן בעת העתיקה, אנחנו מגלים תופעה מעניינת. הם לא מגדלים תפוחים, כי עוד תפוחים אז היו קטנים, לא מגדלים תפוחים מתחרים. הם כנראה כן מגדלים גפנים, אבל זה לא בהיקפים של יקבי רמת הגולן של היום. במרכז הגולן, באזור הפרשי, ואתם מרגישים מה זה אומר, שטח פרשי, הכל פה אבנים וקוצים, מגדלים זיתים. מהזיתים האלה לא הרבה נשאר, אבל מה שכן נשאר, נשאר האבל. נשארו בתי הבד. נשארו בתי הבד. מה אנחנו רואים כאן מולנו? אז אם נסתכל רגע ולהבין איך בנוי ועובד בית בד, את הזיתים שמוסקים, זה כאילו השטחנים, מביאים אל מתקן הריסוק. מתקן ריסוק זה מונח מודרני. בעת אתה נקרא מפריחה, או החלקים שלו שנקראים ים וממל. ים זה מה שאנחנו רואים פה מלא במים, וממל, מה שעומד פה בצד, גדעון תעמוד רגע על הממל, שיראו. הנה הממל, האבן, הגלגל הזה שמסתובב, מרסק את הזיתים. מרסק את הזיתים, ואז אפשר לקחת אותם, למלא אותם בתוך אקלים, מי ששאלה קודם על האקל, סלים, ואת הסלים האלה שמים או תחת קורת עץ כבדה עם משקולות, וזה מתקן הסחיטה, מתקן של קורה ומשקולות, או מתקן סחיטה מסוג אחר, מתקן עם בורג. אבל הרעיון הוא אותו רעיון, אני שם את הזיתים בתוך סלים ומפעיל עליהם לחץ. עד היום התגלו קרוב ל-100 מתקני בית בד בגולן היהודי. רק לשם השוואה, בדרום הגולן התגלו 40, זאת אומרת מרכז הגולן. עכשיו רגע אני אראה לכם את ה... רגע, קודם עושים, שופטים פה ואחרי זה עוד פעם? לא. מה זה עם ה... שוב, מרסקים את הזיתים, שמים אותם בתוך הסלים, על הסלים מפעילים לחץ או במתקן כזה או במתקן של קורה ומשקולות, ומזה יוצא השמן. השמן פשוט נוזל דרך החורים של הסלים, דרך ה... כי זה סל, זה לא סגור, והנוזל זורם החוצה, המים צפים, המים שוקים למטה, השמן למעלה ויש לך שמן. ככה מייצרים שמן, היום זה בשיטות אחרות, אבל זו השיטה המסורתית, אלפי שנים ככה ייצרו שמן. עכשיו, כשאנחנו מדברים על היישוב היהודי בגולן, אז תסתכלו רגע על המפה הזו, זו מפה שמראה את חלוקת הגולן מבחינה אתנית ופוליטית בעת העתיקה. דרום הגולן זה אזור שנקרא תחום סוסיתא, וזה אזור לא יהודי, אז זה מה שנמצא פה בוורוד. צפון הגולן זה תחום פניאס, גם הוא אזור לא יהודי, פניאס, אזור לא יהודי, בניאס, כן? במרכז הגולן, מה שמופיע פה בצבע ירוק, זה מה שאנחנו קוראים, זה מה שאז קראו גולן. היישוב היהודי בגולן הוא בסך הכל... כמעט כולו מרוכז בחלק המערבי, בחלק הזה. ובחלק הזה, האליפסה הזאת שהקפתי עכשיו, האליפסה הזאת שסימנתי, שהיא גודלה כמה מכל רמת הגולן של היום, שישית, חמישית, משהו כזה, נמצאו 100 מתקנים של בית בד. רק לשם השוואה, בדרום הגולן, בתחום סוסיתא, התגלו 40, ובצפון הגולן התגלו פחות מ10. וזה כמו רחובות מסוימים בתל אביב, בירושלים, שמלא מלא בחנויות נעליים. כל חנות שנייה זה חנות נעליים. ענף גידול הזית עבור יהודי הגולן בעת העתיקה הוא ענף הכלכלה המרכזי. אז אם שאלתם מאיפה היה הכסף לבנות בבית הכנסת, זה חלק מהתשובה. רק המובן, היהודים גידלו זיתים? לא רק היהודים, לא רק היהודים, אבל הזית מתאים מאוד לגדול דווקא באזור הנמוך יותר של הגולן. צפון היותר קר, וזה פחות מתאים לזיתים, אפשר, אבל פחות מתאים, פחות אופטימלי, ודרום היותר כנראה בעיקר שדות מזרע, פחות זיתים. עובדה, יש פחות בתי בד, יש, אבל הרבה פחות. היישוב היהודי בגולן, לא סטארט-אפ ניישן, אלא אויל ניישן. לא אויל, לא נפט, אלא שמן זית, זה ענף הכלכלה המרכזי, מזה מתפרנסים, מזה מגיע הכסף גם לבנות את בתי הכנסת. איפה הם מוכרים את זה? הם מוכרים את זה לאזורים שבהם לא גדל שמן, למשל בצפון הגולן, כי צריך שמן, אבל לא גדל. או למשל מזרחה לכיוון דמשק, לכיוון החורן, לא גדלים שם זיתים.
זית נראה לנו מין עץ כזה שגדל בכל מקום. לא, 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 לא. באזורים גבוהים יש בעיה. ממזרח לגולן, באזור של החורן, לא התגלו בתי בד. עכשיו, הם היו צריכים שמן. השמן הזה הם היו מייבאים מאיפה? יכול להיות שהם יבואו באלי אקספרס, יכול להיות שהם יביאו מספרד, אבל הרבה יותר הגיוני שהם יביאו על גבי חמורים נושאי קנקנים מלאי שמן, הלכו 50 קילומטר מזרחה, ושם כבר היה להם שוק. ובכל כפר יהודי, ושוב אני חוזר מזכיר את חיים בן דוד, הוא את עבודת המאסטר שלו עשה על בתי בד בגולן, ובכל אחד מהכפרים היהודים הוא מוצא 2, 3, 4, לפעמים 5, אפילו 6, אפילו 7 ו-8 בתי בד. עכשיו, לא אומר שכולם פעלו במקביל, אבל אנחנו רואים את עוצמת התופעה הזו. פה יש רק אחד? הוא מצאו פה יותר. לא, יש פה אני חושב 3, אבל זה אחד. עכשיו רגע, רק עוד נקודה אחרונה, בית הבד לא נמצא בתוך היישוב, בתי הבד נמצאים בפריפריה, בהיקף של היישוב. זאת אומרת שאם שם בית הקברות, וזה בית הבד, שם בית הכנסת, את היישוב אנחנו צריכים לחפש על המדרון מעלינו, לא מתחתנו. המבנים האלה הם מבנים סורים מודרניים שעושים קצת שימוש באבנים של בית הכנסת, אבל לא רק, אולי קצת שימוש באבנים אחרות, אבל היישוב היה שם במדרון. זה היישוב העתיק. מקום גבוה, בגלל הגנה גם. אני חושב שבעיקר בשביל לא לבזבז שטח חקלאי, כי זה השטח החקלאי, אבל לבזבז אותו. מקווה לא היה פה בסביבה? נעשה פה איזשהו סקר פה? כן, כן. נמצאו מקוואות? לא, מקוואות בתקופה הזאת יש הרבה פחות, כל הסיבות שאני לא אכנס אליהם כרגע. לא, אבל הרבה פעמים בצמוד לבית בד, בוודאי, ביישוב יהודי, יש מקוואות. לא. התאבלו לפני, כדי שהשמן יהיה בטהרה. זה בתקופת בית שני. בתקופת בית שני מאוד הקפידו על זה. למשל, בגמלה יש בית בד, יש מקווה בתוך... במאות הראשונות, במאות הרביעית-חמישית גם. לא, במאות הרביעית-חמישית כבר לא הקפידו לדברים האלה כמו שהקפידו קודם, כמו שהיום לא מקפידים. למשל, יש בהלכה, כתוב שצריך ליטול ידיים לפני שאוכלים פרי שנשטף. ולא מקפידים על זה היום. אז כל נושא של הקפדה על טומאה וטהרה היה הרבה יותר משמעותי בתקופה של בית המקדש, ואחרי חורבן הבית זה דאח, ולכן נדיר למצוא מקוואות, יש, אבל נדיר למצוא מקוואות מהתקופה הביזנטית, מלפני 1500 שנה, הרוב מה שאת מכירה, 2000 שנה. בגמלה יש מקווה בתוך בית הבד, כמות אחרים. למה בעצם התקופה הזאת של התלמוד? למה התקופה הזאת של התלמוד טיפה יותר חילונית, פחות מקפידה על הדברים האלה? בגלל שכבר אין מקדש, יש דברים שאתה כבר לא צריך להקפיד עליהם. על מה תקפיד? כי אתה צריך אותו כדי להיכנס לבית המקדש, אבל אם אין בית המקדש... זה בגלל האין מקדש? לא בגלל ההשפעה הרומאית? לא, בגלל שאין מקדש, אז אין לך את הצורך. אבל את שמן הזית ייצרו, נגיד במאות הראשונות, גם לצריכה עצמית, לא רק לטובת בית המקדש, ובכל זאת הקפידו על טהרה. נכון, זה בתקופת הבית. בתקופת הבית הקפידו על טהרה גם כשאתה אוכל את האוכל שלך בבית. אחר כך זה מאוד מאוד יורד. כבר שיש לו מעיין, זה סיבה שלא היו במקווה בעצם, לכאורה. זה גם נכון, לכאורה אתה יכול ללכת למעיין, אבל לא מוצאים, כמעט ולא מוצאים מקוואות מהתקופה הביזנטית. הנושא של טומאה וטהרה מאוד מאוד דאח, למשל כלי האבן המפורסמים שיש בירושלים, יש אותם גם בגמלה וביודפת. שהם לא מקבלים טומאה. הם נעלמים. אחרי חורבן הבית, ובעיקר אחרי מרד בר כוכבא, הם פשוט נעלמים. אבל היא צודקת בדבר אחד, יש למשל באושה, שהיינו לא מזמן, כפר של אנשי שרוצים לשמר את המנהגים, והם מתנהגים בקדושה מיוחדת, וזה מיוחד רק לכפר הזה. זה יוצא מן הכלל שאיננו מעיד על הכלל. בדיוק, שזה יוצא מן הכלל, באושה. אם תסתכלי בספר המקוואות, הספר החדש של רוני רייך, נוסס על הדוקטורט שלו, תראי שיש שם בעיקר בית שני, וגם קצת בסוף, קצת משנה ותלמוד, שזה ביזנטי, אבל מעט מאוד. זה ממש בשוליים. זהו, חברים, נעצור את הביקור שלנו פה בכפר, נחזור בזירות אל השביל ואיתו נמשוך החוצה, נלך עם השביל הנוח שיוביל אותנו החוצה, ובדרך נוסיף עוד כמה דברים. מה, זה נגמר טיול? צריך לחזור חזרה. אם אני פה, סימן שמשודר דואג לערב חג. לא משנה, אבל היינו בטוחים שערב חג זה מחר, ופתאום הבנו שזה היום. יש
הסתובב כאן ב-1885, מה הוא עשה כאן? מה פתאום נתנו לו להסתובב ככה ועוד נתנו לו חיילים שיבטיחו אותו? התשובה היא ששלחו אותו לתכנן רכבת. שלחו, שום אחר היה מהנדס ואדריכל, שלחו אותו לתכנן רכבת מחיפה לדמשק. הוא תכנן שהרכבת תגיע עד, תיסע כמו שאתם מכירים רכבת העמק עד צמח. מצמח היא תיסע צפונה לכיוון עין גב, קורסי, ותעלה לאורך נחל סמך עד לאום אל קנתיר, ומשם תחתוך לכיוון סוריה. דרך זה הוא גם הגיע לאום אל קנתיר, ואוליפן שהיה ביחד איתו, זה אותו ביקור, הם היו ביחד, גילו את בית הכנסת של אום אל קנתיר. בסוף התוכנית הזאת לא יצאה לפועל מכל מיני סיבות, ובתחילת המאה ה-20, 1903, 4-5, מייסנר, מהנדס גרמני, מבצע עבור הטורקים את רכבת העמק שאנחנו מכירים, שנוסעת מחיפה, בית שאן, צמח, ועולה דרך הירמוך. הרכבת הזאת, הפסים שלה נשארו, היא הפסיקה לנסוע אחרי ליל הגשרים, פוצצו את הגשר, אבל הפסים נשארו, ועל הפסים רואים את התאריכים, הנה למשל, 1903, זה רלסים של רכבת העמק. אבל מה זה עושה פה? מישהו שדד. הבוקרים של גרת הקורם של רמת הגולן, 69. אבל זה לא עובר ברמת הגולן, זה למטה. קאץ' שהביא את זה בטח מ... יפה, השטח הזה היה שטח מרעה... השטח הזה היה שטח מרעה של קיבוץ נווה איתן, מה שנקרא חווה של קאצ'ה. ולבד קיבוץ נווה איתן יש את המסילה, פירקו שם את המסילה, והביאו את זה בתור רלסים של פלדה לעשות את המכלאה הזו. אז הנה שום אחר בסופו של דבר הגיע גם בצורה הזו. אז היום זה נטוש נראה. היום זה נטוש כי הוא חוץ את הפרות מהנחל. כן, זה שם אותו לפני כמה שנים, אני היום בארכיון הגולן וזה במכון שמיר בקצרין, לפני איזה 3 שנים קרא לי מי שעומד היום בראש המנהל המדעי, ירון דקל, שהוא בכלל גנטיקאי, אמר לי, תקשיב, דיברתי עם חגי עמיצור, שביל הסנהדרין, למה לנו בגולן איזה משהו כזה? אמרתי לו, וואלה, תן לי רגע לחשוב, אתה יודע מה, יש לי רעיון, שביל בתי הכנסת. זהירות רגע, כן. וואו, הבוקר הגיע. יום בחודש התנדבות בשביל שלך, כי גם אני 30 שנה לא מבין איך עוד אין כזה שביל. כן, אז זהו, ואז ישבתי, כתבתי איזה פרוגרמה מאוד מאוד בסיסית לשביל שמתחיל במג'דוליה ליד נטור, בכנסת שאנחנו חופרים בשנים האחרונות, אום אל קנתיר, דיר עזיז, לא מקיף את הכל אבל יורד למטה, ובסופו של דבר הוא מטפס לכיוון בריכת המשושים, יורד דרך נחל נושים, עולה לצד השני, ועובר פה דרך זוממרה, אסליה, וממשיך הלאה לדורה, נשות דבורה. יש גם לשביל אופניים. עכשיו, הרעיון היה, תכף נגיד לך על זה אופניים, כי באיזשהו שלב גם הגענו לזה, הרעיון היה להתבסס כמה שיותר על שבילים קיימים, או על דרכי אפר קיימות, לא להתחיל לפרוץ שבילים וזה. כי את הנושא של תחזוקה הוא תמיד נושא מסובך. וטוב, באמצע, אתר כזה כמו אסליה, אני רוצה להביא אליו אנשים, יש פה בעל בית, וזה רשות הטבע והגנים. שלחתי, פניתי לרשות הטבע והגנים, אמרו, אין מה לדבר. לא רוצים לפתוח עוד שבילים בתוך שמורות טבע, שלא יתחילו להסתובב אנשים, אין מה לדבר. ואז הייתה הגשה, אחת לחמש שנים נפתחת קרן מאוד גדולה, קרן מורשת של משרד ראש הממשלה, ומועצה אזורית גולן הגישה תוכנית מאוד גדולה,
הגשנו גם לעניין הזה, בין היתר בדקנו עניין של אופניים, נפגשנו עם יועץ אופניים, מה המשמעויות ומה מתאים, מה לא מתאים, זוויות עניינים, דווקא מסקנתה שזה פחות מתאים, והגשנו את זה. ואז הייתה את החלטת הממשלה האחרונה של להשקיע בוגן וכו' וכו', וגם הנושא הזה עלה. זה עוד לא קרה. מי המתנגד הראשי לסיפור הזה? רשות שמורות הטבע. אשתי. אשתי, למה? אולי יש בילכם. למה? למה? רוצה לראות אותך בבית לפעמים. לא. אשתי היא הפרויקטורית היום של שביל הגולן. היא אחראית היום שביל הגולן. כל נושא של שילוט, של תחזוקה, של איזה... והיא מסתכלת על זה בצורה מאוד ריאלית. היא אומרת, שביל, זה נורא יפה לגזור סרטים ולחנוך שבילים, אבל בסוף צריך גם לתחזק את זה. ואם זה תלוי בה, זה לא יהיה. אבל אולי יום אחד כן נעשה איזה משהו, אולי באמת רשות טבע והגנים, אולי סתם כאיזשהו... גם שביל הסנהדרין, שמיזם מאוד יפה, בסוף זה לא שביל שמסומן בשטח בכל המקומות, אולי יום אחד, אבל בינתיים קטעים גדולים לא מסומן, אבל אולי יום אחד כן נצטרך לארגן איזו קבוצה שתעשה הליכה כזאת, שביל בתי הכנסת שהוא יהיה שביל וירטואלי, בתנאי שבאמת ייתנו לנו לעבור כאן. הרעיון הוא כן שמורות טבע, לא שטחי אש, כי יש גם בתי כנסת, למשל צלבי, אתר מדהים, אבל נמצא בשטח אש, ועם צהל זה כבר הרבה יותר מסובך, בטח אם זה שטח אש פעיל, צהל הבא נמצא בלב שטח אש מאוד פעיל, אבל אולי יום אחד, אז מה שנקרא, תעקבו, ואם יום אחד כן יש שביל כזה, אז תוכלו תמיד להגיד, אנחנו הראשונים שזיהינו, אנחנו הראשונים ששמענו. זהו, אז עכשיו אנחנו, אם שביל בתי הכנסת יום אחד יצא לפועל, הוא יגיע דרך השביל הזה, והוא ימשיך לשם, לכיוון דורה, ויתאפס לכיוון עין נשות. שם נמצא דורה, אין אמפי, מי שמכיר, זה האקליפטוס הגדול שרואים שם. יש שם כפר בשם דורה, שם גם מצבה בעברית, כנראה שגם שם היה יישוב יהודי, אבל אין הרבה פריטים, לא לגמרי ברור. אנחנו לא נלך לכיוון ההוא, אנחנו עכשיו מתחילים לעלות ונעצור עוד פעם בסוף העלייה. זה אין אמפי מה שאני רואה שם? העץ הגדול, הקיבוץ הגדול זה אין אמפי. מכירים אותו, עם הגדולים. סליחה, את לא שמת לב. לא שמתי לב, עכשיו שאני אעלה, כנראה אני רוצה להקריא לכם משהו. הגולן הוא בית ובו בתים שונים. בתי אב ובתי מגורים. בתי כנסת ובתי בד. את פרנסתם מצאו אבותינו מעצי הזית, ובתי הבד הרבים שנותרו מספרים כי הנוף עטור היה בכרמי זית. אם אין שמן אין תורה, ובכסף שחסכו בנו לא רק את בתיהם אלא גם את בתי הכנסת. בכל כפר מפוארים ומתנסים מעל שער הבתים. אבן הבזלת לבשה צורה. פניה יושרו, זוויותיה חודדו. הותאמו האבנים אחת אל ראותה. קם וניצב מקדש מעט. מאותר במנורות ובגילופים מרהיבים של צמחים ובעלי חיים. בתי כנסת בה מתכנסו תושבי הכפר ללימוד ותפילה. וגם בית מדרש. זה בית מדרשו של רבי אליעזר הכפר. ובתים. איש לבית אבותיו ואישה לבית אמא. כמה מהם אנו מכירים באופן אישי. שמעון בר אבון שנפטר בדמי ימיו וארונו נטמן בקרקע הגולן בעין נשות. נחמן בר שחק ואמה ברת שמעון ששמם נותר על מצבת אבן פשוטה בכפר הסליה. אבון בר יוסה שתרם קורת אבן מפוארת לבית הכנסת בעין נשות. ויעיתה, ביתה של מרים, שהייתה חולה בצמרמורות וחום, ולרפואתה נכתב על דף נחושת קמיה ונטמן ברצפת ביתן בכנף. ממש כמו בימינו, מסבים היו יהודי הגולן איש בביתו לספר ביציאת מצרים. הם, לפני 1500 שנה, מצידה האחד של גלות ארוכה, ואנו, מצידה השני, ביישובי הגולן המתחדשים ובדורות ותיקים וצעירים המקים שורש בקרקע הגולן. אז אני חושב שזה מסכם. תודה רבה. אני כתבתי... זה בהקדמה של הספר? זה בעמוד 14 של אגדת הגולן שיצא השנה. מדרשת קשת יונתן החלטו להוציא אגדת הגולן, פנו אליי ביקשו שאני אכתוב משהו. אמרתי נכתוב משהו לא מדעי, לקחת קצת יותר איזה. זה נאום המלך שלך. אז זהו, אז אני חושב שבאמת בנימה הזאת אנחנו יכולים לסיים יופי של טיול שהיה לנו. זכינו באמת להגיע למקום שמעטים
מעטים מגיעים אליו, זה היה מאתגר, אבל זה נקרא, בהלכה אומרים שכר פסיעות, או אם תרצו לפום צער האגרה, לפי הצער השכר, אז היה לנו מאמץ, אבל קיבלנו שכר נאה, ואני חושב שאני אסיים באמת בברכת חג שמח, מועדים לשמחה. בעזרת השם, בשנה הבאה אני אנסה לשכנע את רט"ג, לאפשר לנו לעשות טיול לצלבה, זה כבר ממש למטיבי לכת, וגם שם יש הרבה מה לראות. צריך לחכות עד שנה הבאה, אה? אחד מהכפרים של קוביקה. תודה רבה. תודה רבה.